אני בתל סולומון, אני בת 20 מקריית מלאכי, גדלתי כל החיים שלי בקריית מלאכי. אני אתחיל במסלול הצבאי שלי כי אני נמצאת כרגע על מדים, אני בבסיס. עשיתי מכינה קדם צבאית של אחריי בשם ארץ ירושלים, חצי שנתית, ובאפריל 19 התגייסתי להיות מפקדת נוער, שזה אומר בעצם מפקד בגדנה, הייתי בבסיס שקוראים לו שדה בוקר. הייתי שם 7 חודשים, יצאתי לקורס קצינים, והיום אני ממם כבר חצי שנה בפסגת נצלמון, אז זה ככה בקריירה המסלול הצבאי שלי. ומה הקשר שלי לבית ציפורה? אז אני הייתי בבית ציפורה כל החיים שלי, הייתי שם מכיתה א' עד כיתה ב'. בשנים הראשונות הרבה יותר הייתי שם לעזרה בלימודים ולהגיע לשם אחרי צהריים ובפן החווייתי, ובעיקר בעיקר לעזור בלימודים. בכיתה ו' הצטרפתי לפרויקט שקוראים לו לוף הייטק, שאני אספר עליו אחר כך. בהמשך בתיכון כבר הייתי חלק מתוכנית שקוראים לה אופק, שזה יותר עזרה לבגרויות ושיעורי תגבור, אם זה באזרחות, בהיסטוריה, במתמטיקה, באנגלית, בכל דבר שרק רצינו והתאפשר. אני יכולה להגיד אפילו על החברות הספציפיות שלי, שידענו שבאזרחות והיסטוריה מאוד מאוד מורכב לנו ללמוד בבית ספר, כי זה היה בקבוצות שהן מאוד מאוד גדולות. אופן כללי על בית ציפורה, מסוגלות שלך ופותח אותך לעולם וגורם לך להבין שיש עוד מקומות מעבר לקריית מלאכי, ושיש עוד מקצועות ותפקידים שאנחנו אולי לא מכירים ולא חשופים אליהם, אבל שהם חד משמעית ראויים ומתאימים לנו. אני חושבת שזה בעיקר בעיקר מה שאני לקחתי מבית ציפורה בכללי, שבאיזשהו שלב כבר אחרי 12 שנה הפך להיות ממש בית בשבילי, שאני מכירה את כל העובדים שם ואת כל המקומות, וגדלתי והייתי שם בכל שלב ושלב בחיים שלי. אז זהו, אז אני חושבת שזה בעיקר בעיקר פיתח אצלי את המסוגלות לאם את רוצה את יכולה, במובן הזה של לעשות דברים כל כך כל כך גדולים ומטורפים, וללכת לכל כך הרבה מקומות בגילאים כל כך כל כך צעירים, ובכללי להכיר ולחוות. אני חושבת שזה בעיקר מה שזה בית ציפורה בשבילי, כל מה שעברתי שם. אני חושבת שזה בעיקר מקום שהאמינו לי בו, מאוד מאוד האמינו בי, ופיתחו אותי ונתנו לי לחוות חוויות מטורפות, כמו לקבל מחשב נייד הביתה, או ללכת למחנה קיץ עם יהודים מכל העולם כשהייתי בכיתה ח', ומיליון ואחת דברים כאלה ואחרים, ולהכיר אנשים מטורפים, ללכת לגוגל, ללכת לוואלה, ללכת לצ'ק פוינט, מקומות שמי האמין שאני אלך ואבקר בהם. וזהו, אני חושבת שאני תמיד אזכור.